אני לפחות 40 שנה ביום האישה, שבוע האישה, מברכת לפחות 10 פעמים, ואז אני יושבת וחוקרת ורואה שככל שהתקדמנו שום דבר לא השתנה. והפער המגדרי נשאר על כנו. ולכן במקום דיבורים אני מציעה שכולנו, כל אחת ואחד מאיתנו, יעשה כל יום, 365 יום בשנה, מעשה אחד שנועד לצמצם את הפער המגדרי. אם עושים את זה, או עושות את זה, אז יש גם סיכוי שמשהו יקרה. מה שקורה בארץ, אנחנו רואות כן כוח נשי חדש. אנחנו רואות הרבה יותר נשים שמקבלות במה, אנחנו רואות יותר נשים שמדברות, אנחנו רואות קבוצות שיח, הפייסבוק במחקר שלי התברר כאחת הפלטפורמות הכי מחזקות נשים שיש להן קול. יש פה פוטנציאל עצום ליצור אפילו מה שאני רואה בעיני רוחי כגל הרביעי של הפמיניזם. ליצור איזושהי מסה של נשים שמתכתבות ביניהן, מעלות דעות משותפות, ואני מניחה שהפאנל היום גם היא גם במקומות האלו. לדבר על פמיניזם באופן כללי זה נורא קל. יש טקסטים מוכנים ויש תיאוריות מוכנות. החוכמה לדעתי היא לחיות כפמיניסטית. לא להגיד אני פמיניסטית. או לא לשנוא גברים, למרות שלשנוא גברים זה מפתה מאוד. למרות שאני רוצה להגיד לכם שגם אחרי שנאת גברים יש עוד שלב שהוא חמלה. וצריך לעבור דרך השנאה לדעתי, אלא אם כן אתה מואר, כמו שאני לא. אני קרובה לחמלה. נשים אוהבות לשתף בדרך כלל דברים שאו מחמיאים להם או גורמים להם להיראות כמו קורבנות, זה עדיין ככה גם בפייסבוק, או שהן מחליפות ביניהם טיפים על איפור, או שהן בוכות אחת לשנייה, כל מיני דברים. זה אולי סטריאוטיפי, אבל לרוב זה נכון. אני הייתי נגד פייסבוק, אני בכלל הייתי נגד פייסבוק, הנושא של הגנת הפרטיות נורא חשוב לי, חשוב לי שלא יהיו דברים פרטיים עליי, מסתבר שבפייסבוק אי אפשר להסתיר דברים פרטיים, ובמשך שנים התנגדתי בכלל להיכנס לפייסבוק. ומהיום שנכנסתי לפייסבוק, רק התעצמתי. אחד המקומות הכי מעצימים שאני נתקלתי בהם, זה קבוצות שיח פמיניסטיות. המידע שם עצום, הגיבוי, התמיכה, המריבות, כל האמירות שיש שם וההיחשפות הגדולה לבחורות צעירות שאומרות אני פמיניסטית. סטטיסטית הרשת היא מדיום נשי. רוב הגולשים בעולם הן גולשות, כן? אבל כשרוב הגולשים והגולשות הן מהמערב, כן? אז על זה נדבר אחר כך, זה בהמשך לטענה שלך שכל אחת מאיתנו, אז כשאת אומרת כל אחת מאיתנו יכולה לעשות ברשת, לשחרר את עצמה וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו חייבות לזכור שכל אחת מאיתנו יכולה, אבל בואו נאמר שיש עוד 60% מאוכלוסיית העולם שלא יכולה. ככל שיש יותר נשים בפוליטיקה, זה יותר בולט בעיניי. שיש כל כך הרבה נשים בפוליטיקה שהן כל כך מבישות בעמדות שלהם, מה זה עוזר לי שיש נשים בפוליטיקה? נשים מזרחיות בפריפריה, שיצביעו לש"ס, כי בפועל, ברמת האינטרסים והיעדים המיידיים שלהם, ש"ס תטיב איתם, הם יוכלו לשלוח 5 ילדים לגן ויוכלו לצאת לעבודה, מאשר אם מרץ תכניס עוד 5 חברות כנסת וייצוג הנשים יגדל בכנסת. מה לעשות? זאת המציאות, ושיש נשים שנמצאות בעשירונים התחתונים, ממש לא מעניין אותן כרגע עוד חברות כנסת, לשפר עוד את נקודת זיכוי במס, כי ממילא בקושי יורד להם מס, כי ממילא בקושי מרוויחות או מפטרים אותן מהעבודה. מרץ לא דואגת לאינטרסים האלה, לכן נשים, יש כל מיני אינטרסים, ולא תמיד אחוז הייצוג של נשים בתוך מפלגה הוא מה שעוזר להם. יש פה עניין הרי גם בתוך המחנה הפמיניסטי, יש כל כך הרבה קולות, ואולי, ואני תמיד מדברת על איחוד מאבקים, אני מדברת על זה גם בהקשר של הקהילה הגאה שאתמול הנחיתי פאנל שלהם, ואני חושבת שאולי כן המקום לאחד את המאבקים שלנו ולראות יותר את הדומה בפמיניזם עצמו, בעמדת היותך אישה ברמות שאני יום חווה הטרדות מיניות על הדרך, וזה לא קשור למזרחית אשכנזיה. כמות הנשים בש"ס היא פשוט עצומה. גם ליברמן, סלחו לי, גם ליברמן, גם איזה, הבית היהודי זה אחת המפלגות שאני אני לא יכולה להצביע בעדה, אבל היא
תיקח את הפמיניזם, ככל שהן מרשות לעצמם לקרוא לעצמם פמיניסטים, והן מקורות לעצמם פמיניסטיות, הפמיניסטיות החרדיות. ברור תפיסת העולם שלי ותפיסת העולם שלהם היא מאוד שונה. ברור שאני באה ואני מסתכלת על זה מזווית אחרת, אני אומרת, רגע, בכלל אתם מוכנות לקבל איזשהו משהו שאני לא מוכנה לקבל אותו מלכתחילה לסגנון חיים ולאורח החיים שלכם, שהן מקבלות אותו כמובן מאליו, מבחינתם זה חלק מהחיים שלהם. אם אני אבוא להילחם לטובתן, כן, אם אני אבחר לבוא ולהיאבק במאבק שלהם, מה שהם בעצם יבקשו ממני זה, יופי, תזדהי איתנו, שבי אבל בצד ואל תבואי ללמד אותנו איך לעשות את המאבק, ואל תנהיגי לנו את המאבק. מכל המפלגות יש לך מחדש, ויש לך את חנין זועבי, ואת אורלי לוי אבוקסיס, ואיילת שקד, וכן הלאה, ושם אנשים משתפות פעולה סביב זה, הם לא ילכו ויפרסמו את זה בגדול, אתה צריך קצת לחפור, כי יש את האינטרסים הפוליטיים, אבל יש שם התארגנויות שעובדות בסופו של דבר, וזה חוצה מפלגתית למען נשים. עכשיו, בעניין של המאבק המזרחי-אשכנזי, זה בא לידי ביטוי בכל מיני צורות. לפעמים יש מצבים מסוימים שנשים מזרחיות שחוות גזענות, או גברים מזרחים שחווים גזענות, הרבה פעמים מצבם של נשים אשכנזיות הוא טוב יותר ממצבם של גברים מזרחים. ואז כפמיניסטית מזרחית יש מקומות שאני עומדת עם הגברים המזרחים כנגד נשים פמיניסטיות לבנות. והרבה פעמים אני עומדת עם הפמיניסטיות לבנות בכל הנוגע למשל למאבקים באלימות מינית. נגד גם גברים מזרחים, כי אנחנו יודעים שכל הגברים מטרידים מינית מכל עדה ומוצא. אז למשל המאבקים באלימות מינית זה משהו שבאמת מאגד, אני חושבת, את רוב הזרמים הפמיניסטיים. אני חושבת שאחד הדברים שדווקא מראים על החוזק של הקהילה הפמיניסטית או התנועה הפמיניסטית זה שהיא מאוד מאוד מגוונת והיא יכולה להכיל בסופו של דבר הרבה אי הסכמות, וזה חוזק של תנועה.